הבטחתי לכם טיפ נוסף למה עושים בחגים הישראלים, איך מדלגים על העובדה שיש לנו לפעמים 8 או 9 ימי עבודה. אז קודם כל בטיפ הקודם הסברתי שהבעיה היא בכם ובראש שלכם ובשיקולים שלכם, כי יש הרבה יותר ימי עבודה בתכלס. אבל אני רוצה להסביר לכם משהו, כל חג הוא יתרון, כי רוב העסקים חושבים בבעיות, חושבים שהולך להיות חג, לא הולכת להיות עבודה, לכן מורידים תקציבי פרסום, משחררים עובדים הביתה. אבל בואו אני אגיד לכם משהו מדהים, אתם יודעים מי עובד בחגים? המנהלים, בעלי העסקים, האנשים החרוצים. וזה הזמן שלכם להרים טלפונים לעסקים, ובמקום לתפוס צי שלם של מזכירות שיסננו אתכם, הרבה פעמים תגיעו לבעלים. לא רק זה, כולם הורידו תקציבי פרסום, נחשו מה קרה, יש פה הזדמנות. תקציבי הפרסום כרגע הם מאוד מאוד זולים, לכן מה שאתם צריכים להסתכל על החגים כעל יתרון ולא על חיסרון. אני מגביר תקציבי פרסום בחגים, כי התוצאות שלי בחגים הן מדהימות. לכן מה אני מבקש מכם? תפסיקו להיות הגיוניים עם העובדה שחגים, לא יקרה כלום, כולם עובדים, הכל בסדר, שיחים לא מתגלגלים ברחובות, אלא אנשים ממשיכים לנסוע באוטובוסים לעבודה, וכאלה גם במכוניות. אז בקיצור, חגים זו הזדמנות ולא כללה, אתם צריכים פשוט להמשיך ולשווק ולהפסיק להיכנע לעובדה שחגים. ואולי זה בכלל מתחיל בדבר הראשון שבו אתם מתנהגים כמו מה שאתם מפחדים שהלקוחות שלכם יתנהגו. אז בפעם הבאה שמישהו מתקשר אליכם, תפסיקו להשתמש בתירוץ, נדבר אחרי החגים. הבנתם? יאללה, שיהיה אחלה יום. ביי ביי.